בוקר טוב חברים, כאן שלומי גולדשטיין, מדריך מדריכים של ארגון איידה. הבוקר אני אראה לכם מה אני אורז לקראת אימון בריכה. אז הדבר היחיד שאני שומר מחוץ לתיק הצלילה שלי, זו משקולת הצוואר או כל משקולות מסוג אחר. אני משתמש במשקולת צוואר של חברת פוד. תפקידה של משקולת הצוואר היא לאזן את הציפה הטבעית של הגוף שלנו, ובנוסף את הציפה החיובית של החליפה, למרכז העומק של הבריכה. זה קריטי וחשוב מאוד גם לסגנון ובעיקר ליעילות, על מנת שההתקדמות שאנחנו מייצרים באמצעות התנועה של הידיים ואו הרגליים באמת תתורגם להתקדמות אופקית ולא לניסיון לשקוע או לצוף בגלל חוסר איזון. בסקית רשת קטנה אני שומר את החפצים הקטנים והרגישים יותר. אז יש לי פה כובע שחייה, הטעם אף לשחייה, אין צורך להשוות לחצים ולכן הטעם אף מסוג זה מספיק. משקפת שחייה, תמיד אני לוקח משקפת ספר, במקרה שזו תיקרה או של אחד החברים תחסר. בקבוק קטן עם סבון למקלחת שאחרי, ותיק עם עוד כמה דברים ספר, ועל מנת לאחסן את כל הפיץ' הפקס האלה כדי שלא ילכו לאיבוד בסוף האימון. במיוחד בעונת החורף אני מעדיף לקחת פונצ'ו גדול, במקום מגבת. זה מאוד כיף לצאת מהמים ומיד להתכסות בו, וכמובן אחרי המקלחת עד שמתלבשים. ומיד נעבור מכאן לחליפה. אני משתמש בחליפת... אני אישית משתמש בבריכה בחליפת שני חלקים מילימטר בלבד של חברת פוד. אני לא רוצה לקחת הרבה משקל, אני לא רוצה להיות כבד, ולכן אני משתדל שהחליפה תהיה מינימלית. אז אני משתמש פה בחליפה ללא שרבולים, שגם בסגנונות ללא עזרים כגון סגנון ה-DNF מאפשרת לי תנועה נקייה וחלקה של הרגליים, של הידיים. החליפה הזאת מבפנים היא חלקה, smooth skin, ולכן משקפת התנגדות מינימלית למים. אני ממליץ בחום על חליפות כאלה או חליפות מלאות, כלומר לא שני חלקים, חלק אחד, עבור סגנונות הבריכה. נמשיך קדימה. את הסנפירים כמובן נבחר בהתאם לסגנון האימון. אני היום בוחר להתאמן באמצעות מונופין. יש לי כאן מונופין של חברת צ'טמה. מונופין במידה שמותאמת לרגליים שלי, מאוד צמוד, מונופין תחרותי. לכן זה היתרון שלו, שהוא צמוד ומעביר בצורה מיטבית את האנרגיה. החיסרון זה שקצת קשה לנעול אותו, ולכן אני משתמש בקופסה נדיבה של וזלין, כמו שאתם רואים. זה כבר נמצא בפנים, וזה מאוד מקל על הלבישה או הנעילה של המונופין. קחו את זה בחשבון, זה אחלה טיפ. נמשיך, אנחנו כמעט מסיימים. מכיוון שבאימון בריכה אנחנו נדרשים לעשות גם בטיחות, ובטיחות אני לא רוצה לעשות באמצעות המונופין, אני מקפיד לקחת סט סנפירים נוסף. במקרה שלי אני מעדיף לקחת סנפירים קצרים שהופכים אותי ליעיל יותר, זריז יותר על פני המים, וגם פחות מפריעים לצולל שנמצא מתחתיי או לפניי בזמן הסיבוב שלו ובאופן כללי בזמן הצלילה. יתרון נוסף זה שקל יותר לשנע אותם, לקחת אותם, יש לי מקום בתיק של המונופין, גם למונופין עצמו, גם לסנפירים האלו, הסנפירי שחייה קצרים, וכמובן לא לשכוח סט נוסף של מסכה ושנורקל, במיוחד עבור הסייפטי. עוד דגש חשוב, אמנם פחות קשור לציוד שאנחנו לוקחים, בזמן הסייפטי אנחנו כמובן לא משתמשים במשקולת הצוואר או בכל משקולת מסוג אחר, אנחנו עושים סייפטי בציפה חיובית על פני המים ומלווים את הצולל קרוב מספיק, אך לא קרוב מדי על מנת לא להפריע לו. אז זה הסרטון קצר לגבי הטיפים ורשימת הציוד שאני באופן אישי לוקח לבריכה. אני אשמח שתשתפו אותנו בסטורי, בציוד שאתם לוקחים, טיפים נוספים שיש לכם עבור מתאמנים אחרים, וכל דבר שאתם רוצים להוסיף, ואנחנו נתראה בקרוב. יאללה ביי.